זה תמיד מדהים אותי על מה אנשים מוציאים ועל מה אנשים חוסכים בעסקים, והם אני יכול לדבר איתכם על אחד הדברים שאנשים לא משקיעים בהם, אולי לא מודעים אליהם, זה כאילו לא במודעות. אז הנה, אני אומר לכם, כדי שלא תשלמו כל החיים את כל הכספים שתרוויחו בגלל חיסכון אחד קטן. אז אתמול ישבתי עם לקוח, לקוח חדש שלנו, שהוא קבלן זפת. הוא הראה לי סרטון על הדוד החדש שהוא לקח לזפת, ויש דליים כאלה חמים של זפת, ואת הדליים הם צריכים לעלות לגג, אז יש להם כמו איזה אגורן כזה מאולתר שמעלים איתו את הזפת לגג, וזה בדלי מתנדנד כזה שעולה כלפי מעלה. אני ישר מפחד מחס וחלילה אם קורה שדלי כזה נופל על בן אדם, על ההיסטור, זה זפת, זה לא יורד מהבן אדם. אמרתי, תגיד, ביטוח יש לך? הוא אומר, לא חשבתי בכלל לעשות ביטוח. יש ביטוח לתחום שלי? אמרתי לו, ברור, מה זאת אומרת? יש ביטוח לכל תחום, ואתה צריך לעשות ביטוח, אתה חייב לעשות ביטוח, כי אם חס וחלילה דלי זפת כזה ייפול על ילד, על אישה, לא משנה על מי, אתה תשלם כל החיים שלך. וזה מדהים לראות שאנחנו מעלים את זה ברמת מודעות של הבן אדם, שעד לא מזמן הוא חשב על רכב חדש, חשב על מכונה חדשה שהוא יכול לעשות, חשב על לשלם לפועל, אבל על ביטוח, אם חס וחלילה נשפך על מישהו זפת, הוא לא חשב. עכשיו, אל תגידו זה מסוכן בגלל שהוא מתעסק בזפת, זה לא משנה במה אתם מתעסקים, האם יש לכם ביטוח אחריות מקצועית, האם יש לכם ביטוח בכלל התחום שלכם? אם יש לכם סוכן ביטוח טוב, תשאלו אותו אם במקרה של נזק, האם יש לכם ביטוח במה שאתם עוסקים. אתם מפעילי ימי הולדת ולא עלינו, ילד רץ, נופל, שובר את היד. האם יש לכם אחריות על הדבר הזה? זה כאילו אנשים חוסכים בדברים האלה וכאילו מקווים שזה אף פעם לא יקרה להם. מה נראה לכם, שאם חס וחלילה נופל על מישהו דלי זפת, אז הוא יגיד, אני בן אדם טוב, אני לא אתבע אותך? הוא הרי יכול לתבוע ממך את החיים שלך ולקחת לך את הבית על דבר כזה, ואתם יודעים מה, אולי אפילו בצדק, כי אם אין לך ביטוח ואין מי שישלם לו, הבן אדם מסכן. אז בוא, אנחנו תמיד בגישה כזאת של שלא נחשוב על זה ושלא יקרו הדברים האלה, וכאילו אנחנו לא רוצים לדמיין שזה יקרה, אבל בפועל הרכב שלכם אתם עושים ביטוח, נכון? רובכם עושים רק אם מכריחים אתכם לעשות את הביטוח, כי אם לא היו מכריחים אתכם לא הייתם עושים את הביטוח. אני מכיר כאלה שעושים רק ביטוח חובה, אבל רובנו מהפחד שיגנבו להם את האוטו עושים ביטוח מקיף, כי הם מפחדים לאבד את ה-50, את ה-100, את ה-150 אלף שקלים. בן אדם שחס וחלילה נפצע בתאונה, בין אם הוא עובד שלכם, לא דיברנו על זה, אבל דרך אגב, אחד מהאנשים שיכול להיפצע זה גם העובד, שעובד מתחת לאותו אגורן, וכשתוך כדי שזה מתנדנד, זה נתקע באיזה, מה שנקרא, מרפסת, והכל נשפך עליו, על ההיסטור. בקיצור, חברים, לא משנה לי במה אתם עוסקים, תעשו לי טובה, שלמו את כמה אלפי שקלים האלה בחודש או בשנה, בשביל לא לשלם את המיליונים כל החיים שלכם, כאילו נושא שאף אחד לא מדבר עליו, וזה לא כזה חשוב, הרבה יותר מעניין לשמוע עוד טיפ על פייסבוק, אבל אני יכול להגיד לכם שאם לא תשקיעו בדברים האלה, תשלמו כל החיים. אז יאללה חברים, לכו לדאוג לעסק שלכם, כדי שהוא יהיה יציב ויצמח בצורה בטוחה. אנחנו נתראה בשיעור של מחר, תייגו חבר שיש לו מקצוע שהוא חייב ביטוח, ואולי לא עשה. אז יאללה, אנחנו נתראה, ביי ביי.